דני, בוקר טוב. אני אשאל גם אותך... שלום, בוקר טוב לכם. בוקר טוב. אני אשאל גם אותך כמי שהיה שגריר ישראל באום וראה את הקרקס מקרוב, וראה את הדיפלומטיה הבינלאומית במלוא עליבותה... הרגיש את הבדידות שם. ובשיא כיעורה. כן. למה ישראל משתפת פעולה עם הקרקס הזה, שאנחנו יודעים מראש איך הוא יסתיים? קודם כל, קרקס שי זה הגדרה נכונה. אני עברתי על שמות השופטים, את חלקם אני מכיר אישית, ואתה יודע שזה יהיה הצגה. לדוגמה, שהשגריר הלבנוני שהיה איתי כמה שנים באום, הוא היום שופט שם, ברור לך מה הוא יגיד ומה הוא יעשה, ויש עוד כמה שופטים שאפשר מראש כבר לדעת מה יקרה שם. אני חושב שהיינו צריכים להגיע לשם, אבל היינו צריכים לשחק בכלים של הקרקס. זאת אומרת, היינו צריכים להגיש תביעה. באותו יום שקיבלנו את כתב התביעה מדרום אפריקה, להגיש תביעה נגדית נגד דרום אפריקה, נגד איראן, נגד לבנון, אולי גם נגד תימן, ופשוט לשים את הדברים בפרופורציה. הרי ברור לכולם שאין פה באמת רצח עם, ואין כוונות של השמדת עם, וזה כלי פוליטי לנגח את מדינת ישראל. אני חושב שאם היינו חושפים את הקרקס הזה ומביאים האשמות נגד אותן מדינות, זה היה מאזן את התמונה. זה לא קרה עדיין, אפשר בהמשך לשקול את זה. כרגע אני חושב שמה שצריך להתמקד זה להעביר את המסר של עם ישראל והמסר שלנו שאנחנו מקשיבים לחטופים ולחטופות שצועקים היום מתוך עזה, תשחררו אותנו. איפה הצדק שלהם? זה מה שצריך לצעוק שם היום. אנחנו לא נכנסנו לעזה כי רצינו. לא נכנסנו לעזה דנון. כי רצינו לפגוע במישהו. חבר הכנסת דנון, המסר שאנחנו אומרים פנימה מובן לנו ואנחנו לא צריכים לשכנע את עצמנו בו. העובדה, כך אני מתרשם, שהעולם פשוט מסרב להזין למסר הזה, מסרב להבין, למרות שאנחנו מנסים בכוח ממש להראות את החטופים ולהסביר את הסיטואציה ולשתף אותם בזוועות האיומות שעברנו פה, העולם מסרב להבין. מה ניתן לעשות? אתה עמדת בחזית ההסברה הישראלית תקופה לא פשוטה, עשית גם עבודה טובה מאוד באום, אבל עושה רושם שאחרי 7 באוקטובר, מצבה של ישראל, שהיה אמור להיות טוב יותר מבחינת ההסברה, הוא רע, לאין שיעור, וכיום אנחנו נמצאים, עומדים בפני העולם כולו על משפט באשמת רצח עם. איך הגענו למצב שבו מעמדה של ישראל הבינלאומי רע מאי פעם אחרי האירוע הנורא של 7 באוקטובר? אני לא מקבל את ההנחה הזאת. אוקיי. האויבים שלנו לא השתנו, והם פועלים נגדנו. אני חושב שמרבית העולם החופשי מבין את מה שעשינו. אני אתמול כינסתי בכנסת מפגש עם 50 שגרירים מכל העולם, לדבר איתם על כל מיני תוכניות של הגירה מרצון, על היום שאחרי בעזה, ושמעתי שהם, את הכאב שלהם לגבי מה שעבר עלינו. לכן אני חושב שכן, האויבים שלנו מפיצים את השנאה, אבל בסוף יש אנשים שיושבים בבית ומבינים שאנחנו לא סתם נכנסנו לעזה. אני השבוע סיירתי עם סגן הנשיא מייק פנס שהיה בארץ, הוא אמר לי משפט מאוד חזק. הוא אמר לי, כמה שתקעו יותר חזק בחמאס, ככה הערכה אליכם תגדל בעולם החופשי. ולכן אנחנו לא צריכים לחשוב שכל העולם נגדנו ואנחנו מבודדים. לא, אבל הרבה שותקים שתומכים בנו ומחכים לראות איך האירוע הזה ייגמר. והאויבים שלנו, כמו דרום אפריקה ומדינות אחרות, הם פועלים בצורה מלוכלכת, בצורה פוליטית, מנסים לבזות אותנו מעל בימות העולם. אנחנו לא צריכים להתרגש, צריך להמשיך להקות בחמאס בצורה נחושה. ולהתמודד במקביל בזירה הבינלאומית. כן, אבל בזירה הבינלאומית, גם הידידה הטובה ביותר שלנו, ארצות הברית, מפעילה לנו לחצים מאוד מאוד משמעותיים. אתה רואה מה אמר בלינקן בימים האחרונים, גם הפגישה שלו, פגישת הצעקות שלו עם אבו מאזן, למרות שאבו מאזן מתנהל בצורה מחפירה כלפיו, הוא עדיין מכיל אותו, וישראל, אתה יודע, עומדת בדד, רק שואלת איך זה קורה. אז גם הידידה הכי טובה שלנו בסוף מתגלה כמישהי שיש לה גם אג'נדה מאוד מאוד ברורה בכל הנוגע לפלסטינים. איך אנחנו צריכים להתמודד מולם לדעתך? אנחנו צריכים לעשות מה שטוב לנו, ואני חושב שיש פה, למרות הברית האמיתית עם ארצות הברית, והתמיכה שאנחנו נחפים מהם, אבל יש לפעמים ניגוד אינטרסים. האמריקאים רוצים לסגור את האירוע הזה. הם רוצים לעבור הלאה למערכת הבחירות שלהם ולהתקדם. אנחנו לא יכולים להתקדם שיש 136 חטופים, שהחמאס עדיין נמצא בצורה משמעותית ברפיח, בח'אן יונס, בציר פילדלפי. רגע, אבל דני, אמרת שלפני דקה אמרת שפגשת את מייק פנס, שאומנם היה לא נושא בתפקיד רשמי, והוא אמר לך, אמריקה כולה מסתכלת והעולם כולו מסתכל על איך תכניעו את החמאס. אז השאלה היא, האם אמריקה משחקת משחק כפול ואומרת לנו, כדי שהעולם ישמע, חברים תעצרו, אבל בפועל, מאחורי הקלעים, מצפה מאיתנו לסיים את העבודה הזאת כמו שצריך בעזה. מה באמת האמריקאים אומרים לנו?
בוא נסתכל אחורה, שי. יש כמה דוגמאות שישראל עשתה בדיוק ההפך ממה שארצות הברית אמרה לה, ובדיעבד ארצות הברית אמרה לנו תודה רבה. שמנחם בגין הפציץ את הכור הגרעיני בעיראק, רייגן הטיל סנקציות נגד מדינת ישראל. הוא אסר על העברת ציוד למטוסים אמריקאים לישראל, ואחרי זה ארצות הברית הודתה לנו. שראש הממשלה אולמרט, שתודה שאני לא מהמעריצים שלו, שהוא החליט להפציץ את הכור בסוריה, גם הנשיא בוש גינה, אבל אחר כך אמר כל הכבוד לכם. לכן אנחנו צריכים להבין שהאמריקאים משחקים פה משחק, אבל בפועל, במהות, הם צריכים שאנחנו נכריע את חמאס. כי זה מאבק של טוב נגד רע, ופה צריך נחישות, ואני חושב שהממשלה שלנו עושה טעויות. ההתקפלות היום במאמץ המלחמתי ובהתקפלות שלנו מבחינת ההפעלת הכוח היא בעייתית מאוד, היא מרחיקה אותנו ממטרות המלחמה, שזה השבת החטופים והכרעת החמאס. לכן אנחנו צריכים ללחוץ על הדוושה, למרות בית הדין, למרות הלחץ הבינלאומי, צריכים להכריע את המערכה הזאת. ועוד נושא, דיברת, הזכרת קודם עידוד הגירה. מזכיר המדינה בלינקן אומר, ראש הממשלה אומר שזו אינה מדיניות הממשלה. השר בן גביר והשר סמוטריץ' בקריאה שלהם חטפו על הראש מהאמריקאים, וגם מדינת ישראל חטפה מהאמריקאים. המהלך הזה שניסית להתניע עם רם בן ברק נראה שנגדע באיבו. אפשר לוותר על הרעיון הזה כבר ולשים אותו מאחורינו, או שיש לו סיכוי עדיין לקרום עור וגידים? לא צריך להתרגש, רעיון טוב נשאר לזמן ארוך וגם בסוף קורה, לא במחר בבוקר. ודרך אגב, אני חושב שהרעיון הזה הוא רעיון נכון בשביל העזתים עצמם, וזה צביעות שבאים ואומרים לנו, גם האמריקאים, אל תדברו על עזיבה של עזתים מעזה. איפה נשמע הדבר הזה? אז לאנשים בכל העולם מותר לחשוב, לחלום על מעבר למקום אחר, אבל לאנשים ברצועת עזה אסור לדבר על זה. זה לא ריאלי, זה לא יקרה. ואני חושב שהדבר הנכון זה לעודד אלו שרוצים לצאת, לא בכוח, אלו שרוצים לצאת, לעודד יציאה שלהם למדינות אחרות. קנדה, לדוגמה, אפשרה לאלף עזתים לצאת בימים האחרונים, הם יצאו כבר. זאת אומרת, אם תהיה את האפשרות ומדינות יפתחו את השערים, אני בטוח שאנחנו נראה הרבה מאוד מתושבי רצועת עזה בוחרים לגור במקום אחר. אתה חושב כשראש הממשלה וגם היועצת המשפטית לממשלה שומעים את הדברים האלה, דעתם נוחה עכשיו? אני שואל לא כנזיפה, כי אני אומר שאולי ראש הממשלה לא רוצה עכשיו שאף אחד יגיד את זה, כי הוא לא צריך את זה עכשיו. אז בוא ניקח את הדברים בפרופורציות. אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו מדברים על רעיונות, על הגירה מרצון, זה דבר שהוא לגיטימי. אני חושב שאנחנו צריכים להפסיק להתכנס לתוך הפחדים שלנו. אנחנו כרגע נמצאים במלחמה מול אויב אכזר, שלא דופק חשבון על שום דבר. אנחנו לא יודעים מה קורה כרגע לחטופים ולחטופות במחילות שם ברצועת עזה. ולכן אנחנו לא צריכים להתחיל לחפש כל פעם מה אמרנו ולא אמרנו. אנחנו רואים דברים חוקיים לחלוטין. לדבר על הגירה מרצון זה דבר חוקי. הוא עובד בכל הכללים של המשפט הבינלאומי. אם היית אומר לי שהיום אנחנו קוראים לטרנספר בכוח של תושבי עזה, זה בעייתי. והייתי מסכים עם השאלה הזאת. אבל לדבר על הגירה מרצון, אני חושב שזה לא חוקי ולא הומניטרי לא לדבר על הרעיון הזה, מכיוון שאתה בעצם בא ואומר, תושבי עזה הם תושבים שיש להם מעמד אחר מכל תושבי העולם. פלסטיני ביהודה ושומרון שרוצה להגר היום לירדן או לטורקיה, הוא עושה את זה. הוא פועל ומוצא את הדרך לצאת והוא עושה את זה. אבל לתושבי עזה אסור לדבר על הדבר הזה. זה לא רציני. תשמע, אני מסכים איתך, אבל עושה רושם שראש הממשלה לא מסכים איתך, לפחות בהתבטאויות הפומביות שלו. לא, אז בוא נדייק. ראש הממשלה לפני שבועיים, אני דיברתי איתו על הנושא הזה בפורום של התנועה, והוא לא פסל. הוא אמר שהרעיון הזה הוא רעיון טוב, וקשה למצוא מדינות קולטות. אבל בשבועיים האחרונים היו לחצים גדולים מאוד. ראינו את זה מארצות הברית בעיקר, שלא אהבו את השיח בנושא הזה, ולכן ראש הממשלה הוציא עברה בנושא. אבל אני חושב שבמדינת ישראל היום 90% מאזרחי ישראל תומכים ברעיון הזה, שמרצון, אנחנו רואים מרצון, אלו שרוצים לצאת, שיהיו מדינות שיעזרו להם, מה הבעיה עם הדבר הזה? אוקיי. האמריקאים חושבים אחרת כאמור, אני מסכים איתך, אבל האמריקאים קצת פחות. כן, אבל אם נפמפם ונפמפם, אולי בסוף זה ישפיע. אבל זה אגב הצביעות של הדיון היום, שמה שמותר לאחרים אסור לנו. אני רוצה שמילה אחת לסיום, שי. כן. אנחנו כולם מסתכלים עכשיו להולנד, להאג, מה קורה, צו מניעה, לא צו מניעה. אנחנו צריכים להסתכל על מה שקורה בחניונס, מה שקורה ברפיח,
ואיך אנחנו מואחים את האויב שקם עלינו. זה מה שצריך לעניין אותנו כרגע. גם, אתה יודע מה, במקרה הגרוע, שהם יוציאו צו מניעה, זה יגיע למועצת הביטחון, יהיה דיון על וטו אמריקאי, נתמודד עם זה. אבל אנחנו לא נוכל להתמודד עם יחיא סינואר שיוצא מהמחילות שלו ומחזיק על ניצחון. זה הדבר שאנחנו צריכים לחשוש ממנו ולהתמקד בהכרעת החמאס. אוקיי. אמת ויציב, חבר הכנסת דני דנון, תודה רבה, יום טוב שיהיה. תודה רבה, יום טוב.